שלום, אני ארטיום, אני אלג'זכן. זה רב-קו, תסתכלו על זה בבקשה. והנה אני, זו תמונה שלי ברב-קו. ותראו איך קוראים לי ארטיום יעקובסון. אתם יודעים מה זה? זה שטר. אתם יודעים מה זה שטר? אתם יודעים מה זה? זה מטבע. זה דבר מבשל, שאי אפשר לשבור דבר זה. אתם יודעים כמה זה? נכון זה 8? אל תגידו לי שלא, אני חכם. וזה טלפון. מה זה? טלפון. ומה זה? תגיד. טלפון. איך קוראים לך? יואו, ראיתי בטלפון משהו. וואו. זה סולילה. וואו. סולילה. זה סולילה? זה סולילה של LG. אתם יודעים מה זה LG? אלו. זה שם. לי יש LG. תראה? זה גם אתם יודעים מה זה? זה חתיכת קונדום. שזה. זה אל תזכן. תראו איזה מכוער. זה אל תזכן. אל תזכן זה. תעשה רק. אל תזכ. הנה שטרות. אני ילד עשיר. ממש עשיר, יש לו 60 שקל, יאללה. 70. יש לי גם 2 של 5. ויש לי גם רב-קו 16 נסיעות. וגם פה אין לי שיחות. תעצור.